הגמרא במסכת שבת קופית, את אומרת, אל תגיעו במשיחי. משיחי, מי אלו משיחי? אומרת הגמרא, אלו תינוקות של בית רבן. שהקדוש ברוך הוא כל כך מחבב את הילדים הקטנים האלו, שיושבים בתלמוד התורה, ולומדים אותיות א' ב', לומדים חומש, לומדים משנה, הם לא לומדים גם גמרא, בסברות של ראשונים ואחרונים. התורה שלהם מעמידה את העולם. התורה שלהם מבטלת גזירות רעות. הגמרא אומרת, לפעמים יש חס ושלום גזירה קשה לעיר שלמה. בר מינן אומרת הגמרא, שיבואו אויבים, בשפה שלהם איזה טיל או שתיים, מחקו את העיר מהמפה. מי מגן על כל העיר? תלמוד תורה אחת שיש בעיר. כיתה אחת עם 10 ילדים שיושבים ללמוד תורה בקדושה, 10 ילדים האלו, הם מגנים על כל העיר. כמה זכות יש להורים שהבנים שלהם בחינוך יהודי טהור בלי פשרות. אבל זה צריך מסירות נפש. גמרא אומרת, התינוק הזה נרדם על הספר, ומהפה שלו הוא מופרש איזה רוק, איזה ריר נופל על הספר. אתה אומר, איזה רוק. הקדוש ברוך הוא לוקח את הרוק הזה, ושומר את זה בבית גנזיו. לעתיד בקרוב ממש, מהרוק הזה הקדוש ברוך הוא יחיה את המתים של עם ישראל. טיפה אחת של הרוק הזה, על ציון, יעמוד אדם שלם. שמעת? זה רק רוק של תינוקות של בית רבן. אומרת הגמרא הקדושה שם, מבואר בשבת, אין העולם מתקיים, אלא, יש לנו כלל בכללי השס, כל אלא, זה חזרה בנו מכל הבנה הקודמת. מי שרגיל ללמוד גמרא, הוא הרבה פעמים, שקלה ותראה בגמרא, אז הגמרא אומרת, אלא מחרתה, כדי שאינה מעיקרה, אלא בהכרח, אלא, זה חזרה בנו מכל הקימתות שהיו, ומה נעמיד לוקים את החדשה, וככה על הרוב פוסקים להלכה. אז אומר אותו דבר, אין העולם מתקיים אלא, כלומר, למנוע כל הבנה אחרת, לשלול כל מציאות אחרת, על ידי הבל פיהם של תינוקות שבית רבן. אומר רבה, תאר את ראשנו, תראה, משם ספר התניא הקדוש, שיביא משנה רבנו אריה הקדוש. אפילו, אומרת הגמרא, ביה, רבה, רב פאפה, גדול העולם, גדולי רבותינו בעלי השס, גדולי רבותינו האמוראים, אומר, ההבל הפה שלהם, אפילו שהיו כמעט מדרגת הנבואה במדרגות שלהם, עדיין נקרא הבל, הם התבטאו על עצמם, הבל שיש בו חטא. עוד יש בו איזה רבב של פספוס יכול להיות, אבל תינוקות שבית רבן, אין בהם אפילו רבב של חטא. הם כלי קודש. והם הערבים לנו על התורה הקדושה, שניתנה לנו תורה, שתי ערבים. הערבים הראשונים זה תינוקות, זה ילדים. פה קריאה יוצאת של התורה הקדושה. כמה חשוב לתת דגש שהחינוך שאנחנו כהורים מקנים בבית, חינוך יהודי טהור, בלי פשרות. משגיח מן החלונות, מגשים את כל החלומות, וגם כשהוא מסתיר